שמעון, אתה לא איש קטן, אתה איש גדול, אתה איש ענק, אתה עם עוצמה בלתי רגילה, ומהרגע הראשון שהכרתי אותו, הרגשתי חיבור בלתי רגיל, עם הרבה הרבה זיכרונות מהילדות, וגם העובדה שהגעתי והפכתי להיות שר בממשלה, אבל תמיד ידעתי שהאנשים בשטח, עם הנשמה הגדולה, עושים לא פחות. אני גדלתי משפחה ברוכת ילדים, במצוקה גדולה מאוד, וכך צמחתי והגעתי לאן שהגעתי, עשיתי מה שעשיתי, והצלחנו בעולם הגלובלי הזה, במדיניות הקפיטליסטית, לבלום הרבה דברים, לעשות הרבה דברים, אבל עדיין לא מספיק, יש עוד הרבה מאוד מה לעשות. המצוקה החברתית היא קשה מאוד, יש הרבה מאוד מה לעשות, הרבה מה לבלום מבחינת סור מרע, והרבה מה לעשות מבחינת ועשה טוב. אבל השילוב הבלתי רגיל של שמעון סבג, שבו ראיתי כמין מנהיג עם עוצמות בלתי רגילות שהזכירו לי את הילדות, שלא היו אנשים מהסוג הזה שהיה אכפת להם וסייעו וירדו לשכונות ועזרו. הוא התחיל בדברים קטנים מאוד, אי אפשר היה להאמין שאפשר להגיע למה שהוא הגיע, אבל היה לו חזון והיה לו עוצמה, ועדיין יש לו עוצמה, ועם העוצמה ועם האמונה ועם אהבת ישראל ועם אהבת הכלל, עם העוצמה לעשות למען הכלל, פרץ את כל הגבולות והצליח לעשות דברים שאי אפשר בכלל להאמין ולתאר. זה נכון שסיירתי הרבה פעמים אצלו וביקרתי הרבה, והוא היה הרבה אצלי במשרד, ופעלנו הרבה הרבה מאוד ביחד. ואני רק רוצה להגיד לך שמעון, שאני מודה לך על כל רגע ששיתפת אותי, על כל בקשה שביקשת. אני לא מרגיש שאני עושה טובה, להפך, עזרת לי לעזור לעם ישראל, ואנחנו פה לעזור לעם ישראל באמצעותך. יש דברים שהממשלה לא עושה, ולפעמים גם חבל מאוד. יש דברים שהממשלה לא יודעת לעשות, ואתה וכמוך ואנשים שכמותך עושים הרבה הרבה יותר טוב, ולכן אנחנו פה מצדיעים לך, מוכירים ומעריכים את העבודה הבלתי רגילה שלך. ואני גם רוצה להודות לכל מי שבא לכבד, גם השגרירים, גם התורמים הנפלאים שעוזרים לך. אנשים פה יקרים שעוזרים לך במסירות נפש, כי הם רואים מה אתה עושה, הם רואים את המסירות הגדולה והעצומה שלך.